חלק מהתאורנים. שהוא היה עושה תאורה, ואז מאחורי הקלעים היה לו גיטרה אקוסטית והיה מנגן מאחורי הקלעים. אז אמרתי לו, אולי תבוא תשיר, הוא אמר, לא, אני ככה בתאורה. אז אמרתי לו, אולי תבוא, לא, אני בתאורה. ואז עבר איזשהו זמן, ואז הקלטנו את האלבום השני של הפרויקט. באלבום השני אמרתי לו, אולי תבוא תשיר, אז הוא שר. באלבום השני הוא הצטרף ושר, ואז הוא חזר בתאורה. אז אמרתי לו, אולי תבוא, זה לא, אני בתאורה. אז עבר עוד זמן והגענו לאלבום השלישי, ואז אמרתי לו, אולי אתה רוצה לשיר משהו באלבום השלישי. ואז הוא בא, הוא שר באלבום השלישי, וחזר לתאורה. עכשיו למה אני שמח? כי עכשיו שסוף סוף אחרי כמה אלבומים, הוא סוף סוף הסכים לעזוב קצת את התאורה ולהצטרף ללהקה. אילן דן. הסכים שאני אספר את הסיפור האישי שלו. הוא גדל להיות אחד המוזיקאים הכי מרגשים שאני מכיר, אבל הוא גדל בבית שקט מאוד, עם זוג הורים חרשים. והדרך שהוא עבר ככה, לגדול להיות באמת אחד המוזיקאים המרגשים והזמרים שהכי נוגעים לליבי, תמיד מרגשת אותי מאוד. הדואט הבא, בשבילכם, ומוקדש להורים של דם.
מושג כמה יתושים יש. זה לא שם כמעט משהו,